שנה ראשונה, פרשת ניצבים. שנה ראשונה, פרשת ניצבים, סעיף א'. יום ראשון, זה יום שאנחנו רגילים ללמוד בנשחל. שיעור רפואת הרב מותן. רפואת עמוס בן שפיר. מי שלא ישן בליל ערב ראש השנה יכול לאכול עד עמוד השחר, אבל מי שישן לא יאכל אחר שינה, ורק משקה של קר ומותר קודם עלות השחר. קרווה, אתה צריך קרווה. בסוף ההקדמה, רבי נשחל כתב שתקנו להתענות ערב ראש השנה כדי שייכנס האדם לעשה בתימת שבוע בהכנעה ושברון לב, כי תענית עושה הכנעה בלב האדם. שיעור אצל יצחק. יום ראשון בחיים. לא בחיים. תגיד לי שיהיה פה. גמרא אומרת בפסחת בבא קמא בדף צדיק ב', אמר לרבה לרבה בר מרי, מנה המילתא דאמרי אינשה, מאיפה יש רמז בפסוקים על מה שאנשים אומרים? כדאבנה זוטרא לגמרי, כשהיינו צעירים והיינו קטנים והיינו חשובים כגברי, אשתא דקשישנא לדרדיקי, עכשיו שהזקננו, אז אנחנו שפלים כתינוקות. מאיפה יש רמז למה שהפתגם הזה אומר? כשאנשים צעירים, אז הם חשובים. בן אדם מסתדר לבד, כוחו במותניו, הכל טוב. אבל כשהוא מתבגר, אל תשליכני לעת זקנה. אדם מתבגר, אז זהו, הוא כמו תינוק. אז שואל אותו רבה, את רבה בר מרי, מאיפה יש רמז בפסוקים למה לפתגם הזה של האנשים? אמר לי, יש לי פסוק, מעיקר הכתיב, ואשר הולך לפניהם יומם בעמוד ענן לנחותם הדרך, ולילה בעמוד אש להעיר להם. ולבסוף כתיב, הנה אנוכי שולח מלאך לפניך לשמורך בדרך. אז הנה, בהתחלה, ואשר הולך לפניהם יומם בעמוד ענן לנחותם הדרך, קדוש ברוך הוא, בכבודו ובעצמו, הוא הולך לפניהם יומם בעמוד ענן. אחרי זה, אחרי מתן תורה כתוב, הנה אנוכי שולח מלאך לפניך לשמורך בדרך.
כבר לא מה השם הולך לפניהם יומם בעמוד ענן. זה כבר לא השם הולך לפניהם יומם. זה כבר הנה אנוכי שולח מלאך. מה הרמז פה? אומר הגאון מווילנה, יסוד, שעם היסוד הזה יש לנו הבנה במה שהטור כותב בהלכות ראש השנה. מה באמת הוא בא לשאול אותו שאלה? מנה מילתא דאמרי אין שכדא בנה זוטרא לגברי. כשאנחנו היינו קטנים, היינו צעירים, היינו חשובים. אבל כשבתר דקשישנא, אז אנחנו נהיינו כמו תינוקות. אז אומר הגאון מווילנה, תראה את הרמז מה הוא ענה לו. אמר לו, תראה, לפני שעם ישראל קיבלו את התורה, כשהם יצאו ממצרים, ויהי בשלח פרעה את העם, אז שם כתוב, והשם הולך לפניהם יומם בעמוד ענן לנחותם הדרך. השם הולך לפניהם יומם בעמוד ענן לנחותם הדרך. ולילה בעמוד אש להעיר להם ללכת יומם ולילה. אחרי שהם קיבלו את התורה, אז שם כבר כתוב, הנה אנוכי בפרשת משפטים, הנה אנוכי שולח מלאך לפניך לשמורך בדרך ולהביאך. רגע, לפני כמה פרשיות אמרת לי שהשם הולך לפניהם יומם בעמוד ענן. מה פתאום, מה קרה פתאום השם הפסיק ללכת לפניהם יומם? הוא אומר, אתה יודע מה ההבדל? לפני שהם קיבלו את התורה, אז הם הרגישו, אנחנו אפס אפסים, אנחנו לא שווים כלום, וכל מה שאנחנו מקבלים מהקדוש ברוך הוא זה רק חסד. בן אדם שבא בהכנעה כזאת לפני הקדוש ברוך הוא, והוא אומר, ריבונו של העולם, אני באמת לא שווה כלום, באמת מה שיש לי זה כלום, אני זקוק לחסד שלך, אז והשם הולך לפניהם יומם בעמוד ענן. הקדוש ברוך הוא ילך לפניך בעמוד ענן. אבל אחרי שהם קיבלו את התורה, הרגשתם חשובים, הרגשתם נעשה ונשמע, הקדמנו נעשה ונשמע, מי גילה רע זה לבניי, זה השפה שמלכי השרת יודעים, הרגשתם חשובים, אתם מרגישים שיש לכם זכויות, הנה אנוכי שולח מלאך, כן כן, הנה, מלאך לפניך לשמורך בדרך. עכשיו אתם ירדתם מדרגה, להפך. לכן שואלים כולם, יום ראש השנה זה יום הדין, יום שכולם עוברים לפני הקדוש ברוך הוא כבני מרון. אז אם יום עוברים לפני הקדוש ברוך הוא כבני מרון, אז מה פתאום מחבסים ומסתפרים בערב ראש השנה, והטור אומר להראות שאנחנו בטוחים בחסדו של הקדוש ברוך הוא, אבל זה יום הדין, בן אדם שיש לו משפט על החיים שלו, אז הוא הולך, לובש שק ואפר, קרא את השמיים בתעניות, בסיגופים, אבל כאן המודל. אנחנו באמת מחבסים ומסתפרים, כי אנחנו סמוכים על החסדים של הקדוש ברוך הוא. אבל אדם שמגיע ליום ראש השנה בשברון לב, ובידיעה שבאמת, אני אין לי שום כלי, כדלים וכרשים דפקנו דלתיך, אין לנו כלום. אם אתה בא מתוך עמדה כזאת, שבאמת אנחנו שום דבר, וכל מה שאנחנו עושים, זה עדיין לא יספיק על אחת מאלף אלפי אלפים, ומה שהטובות שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו, אז בן אדם שבא בהכנעה כזאת ובשברון לב כזה, אז יש לו סיכוי שהוא יעבור את המשפט טוב. אבל אדם שבא בצורה כזאת שאני, כן, יש לי. תראה מה, יש לי הרבה חבילות של דברים טובים שעשיתי. אז יתחילו לפשפש ולמשמש בדברים שהוא עשה. בוא נראה מה עשית, כמה עשית, מה זה שווה בכלל. אדם שבא, ריבונו של העולם, אל תבדוק. השק שלנו גם ככה ריק, אין שם מה להסתכל. אז זה מעביר ראשון ראשון. אז זה מה שהוא אומר. לפני קבלת התורה, אז באמת הם הרגישו ככה. אז הקדוש ברוך הוא הולך לפניהם. אחרי מתן תורה, בתר דקשישנא, הרי שהוא הרגישו, אתם מרגישים גבוה, וגבוה ממרחק ידע. את הגבוהים הקדוש ברוך הוא רואה מרחוק. אבל את השפלים קירב השם ושפל יראה. את השפלים הקדוש ברוך הוא רואה. אז זה מה שבן איש חיים מתחיל. חכמים תקנו להתענות בערב ראש השנה. כדי שאדם ייכנס לעשרת ימי תשובה כשהוא מתענה. מהר"ם מרוטנבורג היה מתענה ביום ראש השנה בעצמו. בראש השנה היה מתענה. להכנעה, להכניע את עצמו. היה... אבל... מפיים? נגיד היה אוכל בלילה. ובקשת הימים הם... יש חובה לעשות סעודה... זה יום טוב. יש חובה? זה יום טוב. חובה. זה כמו שתראו. עזרא הסופר... כשהוא בא לפה לארץ ישראל, עלה לפה עם 42,000 איש. עלה לפה, מה הוא ראה פה? תוהו ובוהו, מבחינה רוחנית. זה כתוב,
שהוא ראה שהיו נושאים נשים נוכריות ושלא היו שומרים שבתות, הוא תיקן הרי את מוקצה, עזרה ובדינו תקנו מוקצה, כמו שהגמרא אומרת במסכת שבת, עזרה ובדינו לעשות סייג לתורה. באים אליו אנשים, אומרים לו, מה, אנחנו לא יודעים, לאכול ביום ראש השנה או לצום, מה הוא היה צריך להגיד להם? מה אנחנו היינו אומרים להם? בן אדם יש לו, פה איזה בן אדם משומד, הולך ונושא אישה נוכריה, הייתי אומר לו, לך תתענה 365 יום בשנה, הייתי שוטף לו את המוח, מה, אתה לא מתבייש, תצום, לא רק ביום הכיפורים, כבר 40 יום לפני יום הכיפורים תתחיל לצום. והעזרה מה אומר להם? לא, אכלו ושתו ממתקים ושילחו מנות לאין נכון לו, אל תעצבו, כי חדוות השם עם עוזכם, מה קרה? עזרה הסופר ראה את ההכנעה שלהם, הוא ראה שהם באו עם ראש למטה, הם הבינו שהם טעו, אנחנו באים עכשיו עם ראש למטה, בסדר, אם אתה עם ראש למטה יש לך סיכוי. בן אדם שבא אבל עם ראש למעלה, לא, אני בסדר. אני? הלוואי, אם היו עוד 100 כמוני משיח כבר מזמן היה מגיע. אז בן אדם כזה באמת היה אומר, אם באמת אלה היו באים לעזרה, עזרה באמת היה אומר להם, לכו תעצבו ותמשיכו להסתגף. אבל הם באו בתוך הכנעה. כשבן אדם בא מתוך הכנעה, אז התפילה שלו מתקבלת. הרב, במועד יש חובה לאכול סעודה עם לחם או שרק שמחה ובשר ויין? שילחו מנות לאין נכון לו, כמו יום טוב. לא, ביום טוב אני שואל, ביום טוב. יש יום טוב רגיל. יום טוב רגיל לא, יום טוב רגיל. יש חיוב סעודה, אבל לא חיוב על לחם. כן, אין חיוב לאין, לא? לחם משנה? לא, לחם משנה. לא, אין לחם משנה. שאר ימים טובים, אל תצום, מצד עונג יום טוב. אבל מה תאכל? תאכל על האש או תחת האש, מה אכפת לי מה שתאכל? העיקר שתאכל, אל תצום ואל תעצבו. אל תעצבו, חדוות השם עם עוזכם. אמרתי מקודם, מה הרב אותו נאמר? אתה צם? יש כאלה שצמים בין סעודה לסעודה. לא, בסעודה לסעודה. אני עושה בסרט הלכות של צהר. אה, ראש השנות באמת, שלא... יש פה שילוב של רגשות, אנחנו גם שמחים. חרדת הדין. חרדה. זה קשה. בשביל זה צריך להתכונן. בן אדם שמתכונן, בן אדם שמכין את עצמו לפני כן, הוא יודע, זה לא צחוק. אז יש לו סיכויים. אבל בן אדם שאומר, יופי, יש שני ימים, יומיים חופש מהעבודה. אחרי זה יום אחד לנוח מהיומיים האלה. ואחרי זה עוד יום צום. לא, יום שבת היה. פרי נגדים אומר, אנחנו אומרים ב... אנחנו אומרים בברכה, כי שומע קול שופר אתה ומאזין תרועה ואין דומה לך. אז מזכירים כאן שני דברים. אומרים, כי שומע קול שופר אתה ומאזין תרועה. מה ההבדל בין שומע לבין מאזין? אז אומרים, ערב טוב למאזינים. זה טעות. הפרי מגדים אומר שבמקרא, אני לא בדקתי, אם ברוך היה פה אז אולי אני מוותר, אבל הוא אומר שבמקרא כשכתוב האזנה זה לשון מישהו מקרוב, ולשמוע זה מרחוק. כי שמע אלוהים אל כל הנער באשר הוא שם. כי שמע, הקדוש ברוך הוא בשמיים, שמע אלוהים אל כל הנער באשר הוא שם. הוא אומר אבל האזנה זה מקרוב. עכשיו, נכון, מה שמשה דיבר, משה אמר האזינו. וזה רחוק השמיים, רחוקים מהאדם. השאלה היא הדיבור של משה.
שהאיש האלוקי. לשמוע, אתה יכול לשמוע, אבל לא לשים לב. טוב, אמרתי, הקדמתי שאני לא בדקתי. אני אבדוק את זה בקורקונדנציה. בוא תשמע מה אומר הפרי מגדים, תן לו את זכות הדיבור, לא לי. אומר הפרי מגדים ככה. בשופר יש את התקיעה ויש את התרועה. למעשה, מהתורה, אז לא כתוב בשברים. יום תרועה יהיה לכם, יום תרועה, יום יבבה יהיה לכם. מה שאנחנו עושים, שברים ותרועה, זה בגלל שנסתפק לנו. או בגלל שיש לנו מחלוקת, טוב, בלי נדר נדבר על זה עוד. איך צמחה התרועה? אבל בתורה כתוב יום תרועה יהיה לכם. אז יש לנו תקיעה, כי התורה אמרה, ותקעתם תרועה. פעם כתוב ותקעתם, פעם כתוב תרועה. אז הוא אומר, תקיעה מה זה? זה כל פשוט. כל אחד בלי הפסקות. תרועה, תו-תו-תו-תו-תו-תו. אומר, התקיעה זה כנגד הצדיקים. הצדיק, יש לו ככה מסלול, שהוא רוכב על המסלול, תו, קם בבוקר לתפילה, הולך להתפלל, הולך ללמוד, שומר שבת, עושה מצוות, תו, ככה. יש לו כל אחד פשוט. תרועה, הוא אומר, זה כנגד אלה שהם קמים, נופלים, קמים, נופלים. תו, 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 קם, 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 נופל, נופל, קם, קם, נופל, נופל, קם. הוא אומר, כי שומע כל שופר ראתה. תדע לך, הקול של השופר, הקול הזה שהוא קול פשוט, הקדוש ברוך הוא שומע אותו. את הצדיק הקדוש ברוך הוא שומע. שומע, הצדיק פה למטה, והקדוש ברוך הוא שומע. למי הקדוש ברוך הוא צריך להתקרב יותר? למי הוא מאזין? שם את האוזן שלו, הוא מאזין תרועה. ואין דומה לך. אין מישהו שדומה. בית משפט, עומד השופט, יושב השופט שם על כיסא בית המשפט. יבוא לפניו נהג שאף פעם לא עשה עבירות תנועה. יבוא לפניו אחד... יבוא לפניו אחד שכל שני וחמישי נמצא בבית משפט. על מי השופט מתעצבן יותר? ודאי זה, כל שני וחמישי נמצא פה. הוא לא רוצה בכלל לשמוע אותו. זה שפעם בחמש שנים קרה לו איזה עבירת תנועה, אותו הוא ישמע. אצל הקדוש ברוך הוא לא ככה. שומע כל שופר אתה, הוא שומע, את הצדיק הוא שומע. אבל מאזין תרועה. את זה שהוא דומה כמו תרועה, שהוא קם, נופל, נופל, קם, הוא מאזין לו, הוא מתקרב אליו יותר, ואין דומה לך. אין דומה בבתי משפט, אין מישהו שיעשה ככה. אבל זה חסד שהקדוש ברוך הוא עושה, שהוא מוכן לרדת קרוב השם לכל קוריו, דרשו השם בימצאו קראו ביותו קרוב. הוא קרוב, גם בן אדם חושב, מה אני שווה, מה התורה שלי שווה, מה התפילה שלי שווה. זה לא שווה שום דבר. אם אתה תדע להפעיל טוב את התפילה, אתה תדע להשתמש טוב עם הפה שלך, אתה יודע לאיפה אתה תגיע. אני שמעתי משל יפה על התפילה. היה איזה מלך, רם וניסה. המלך הזה נסע בדרך, הגיע לאיזה מדבר סמוך לכפר, פנצ'ר בארבעה גלגלים. טק, המלך מושבת. אין לו מה לעשות. הוא לא יודע להחליף, גם אם הוא יחליף גלגל ספר, הוא צריך ארבע גלגלי ספר. אין לו מה לעשות. בא לשם פתאום איזה כפרי, הכפרי אומר למלך, אני דואג לך עכשיו לארבעה גלגלים. הלך, סידר לו ארבעה גלגלים, הביא לו. אחרי שבועיים, הכפרי רואה מסוק בחצר שלו. וליד זה מוצמד, תווית, מתנה מאת המלך. כיבדת אותי, עזרת לי כשנתקעתי, קח מתנה. טוב, הכפרי יוצא מהזה. בבוקר יוצא מהדלת, מסתכל, מה המפלצת הגדולה הזאת, המפלצת ברזיל, ימינה, שמאלה. מה, לנסוע זה לא יכול, אין לו גלגלים. יש לו למעלה איזה פלופלו כזה גדול, מה המפלצת הזאת? הביא לשם את כל חכמי הכפר, את כל החכמי חלם והטיפשים, מה המפלצת הזאת, מה עושים איתה? חושבים, מנסים לדחוף, שום דבר לא עוזר. אמרו, בטח, המלך הביא לנו את המחולה הזאת כדי שאנחנו נכניס בפנים מלא זבל ואחרי זה אנחנו נפעיל את הפלופלו, כל הריח זה יהיה ונטה ישר לשמיים, כל הריח של ההשפעה יעוף לשמיים ואנחנו נהיה מסודרים, יהיה לנו פה אתר של חירייה בחינם. ואמרו ועשו, הלכו ואספו את כל השקיות זבל, כל מי שיש לו יודע, הנה האתר בחינם, אין בלי הפרד ומחזר, הכל נמצא שם. מביא, לימים, הגיע הבן של אותו כפרי מהזה, הוא כבר היה מלומד, בא מהאוניברסיטה שלו, אומר לאבא שלו, אבא, מה זה המסוק החדש הזה? הוא אומר לו, קיבלנו מתנה מהמלך, אל תשאל, אתר השפעה בחינם. הוא אומר לו, תגיד לי, מה אתה משוגע? מה אתר השפעה? אתה יודע מה שזה?
תביא, תביא מהר אנשים פועלים שיפנו את כל ההשפעה, אני אראה לך מה שזה. הלכו, פינו את כל ההשפעה, שמו מתארי האוויר, ניקו את הכל, אומר לאבא שלו, תעלה שב. הוא יושב, מסתכל למין השמאלה, הוא יודע מה הוא רוצה ממנו. הוא לוחץ על כפתור, והוא רואה פתאום. הפלופלו מתחיל לעבוד, אתה מתרומם, לא ידעתי. אני חשבתי שזה איזה פח השפע, שזה משהו מצבור של זבל, פתאום אני רואה שאני מתרומם. אומר, אתה יודע, הקדוש ברוך הוא נתן לנו תפילה, הוא נתן לנו את הפה, יש אדם שחושב, מה זה הפה, מה זה התפילה, עוד איזה זמן שיהיה לי זמן לחשוב על שטויות, עוד איזה משהו שיהיה לי, כשאני ארצה להתעצבן על מישהו, יהיה לי איזה מכשיר שאני אוכל לקלל אותו, זה הפה. אתה יודע מה זה הפה? אתה יודע מה זה התפילה? אתה יודע לאיפה אתה יכול להתרומם עם זה? בפיך או בלבבך לעשותו, אבל צריך שיהיה הפה והלב ביחד. איך הבן ישחיים מביא בשם רבי נתן אייבשיץ. הגמרא אומרת, שניים שנכנסו להתפלל, וקדם אחד ויצא, תורפין לו תפילתו בפניו. זה גמרא במסכת ברכות, בדף ו'. שניים שנכנסו להתפלל, קדם אחד ויצא, תורפין לו תפילתו בפניו. זה בזמנם, כשהיו מתפללים בבתי כנסיות בשדות. אז אם נכנסו שני אנשים להתפלל תפילת ערבית, אחד ציין תפילת 18 ויצא, וזקן החבר שלך יישאר פה לבד, זה בית הכנסת, בשדה, כשהוא יסיים את התפילה שלו, אז לא יהיה לו עם מי ללכת, עלולים המזיקים להזיק אותו. אז אתה שקדמת ויצאת, התפילה שלך עד התקרה לא עלתה. תורפין לו תפילתו בפניו, התפילה שלך לא שווה כלום. זה פשט הגמרא. אבל רבי יונתן אייבשיץ אומר פשט יפה. אומר, שניים שנכנסו להתפלל, זה הפה והמוח. הפה והמוח שניהם נכנסים להתפלל. אבל קדם אחד ויצא, הפה מיהר לצאת, והמוח, הוא בכלל עוד לא אוחז, הוא לא שמה, הוא על 20 אתה, הפה על 80. אומר, קדם אחד ויצא, אז תורפים לו תפילתו, השם ישמור, התפילה שלך לא שווה, מה אתה מתפלל? מה אתה באלוקי נצור, ועוד לא חשבת על מה היה המתים? בפיך או בלבבך, עם הפה בן אדם יכול להתרומם, אבל שיהיה בפיך או בלבבך. ואם אדם מגיע לראש השנה, עם הפה ועם הלב, ועם ההכנעה שהוא אומר, ריבונו של העולם, תקבל את התפילה שלנו איך שהיא, ככה, עם הכוחות שנתת לנו, ככה אנחנו משבחים אותך, אז עם הכניעה הזאת, הקדוש ברוך הוא מאזין תרועה ואין דומה לך, הקדוש ברוך הוא יאזין, הקדוש ברוך הוא ישמע. אז אומר רבי נשחי, מי שלא ישן בערב ראש השנה, יכול לאכול עד עמוד השחר, אבל מי שישן, לא יאכל אחרי השינה. למה? כיוון שכבר דיברנו על זה כמה פעמים, לדעת הזוהר, לדעת המקובלים, בן אדם שישן ורוצה אחרי השינה לאכול, זה נקרא, עובר על מה שכתוב, לא תאכלו על הדם. אסור לאכול על הדם, אסור לאכול לפני התפילה. אפילו הלך לישון בשעה 10, קם בשעה 1, בלי קשר לראש השנה, סתם ביום, סתם יום רגיל. היה עייף, הלך לישון ב-10, קם ב-1, יש לו עכשיו את כל הלילה לפניו. לפי הזוהר אסור לאכול. לשתות מותר. לפי הזוהר מותר? כן, כן, זה הוא אומר שמותר. אבל לאכול לא תאכלו על הדם, לא לאכול. עד עמוד השחר. אז, עד עמוד השחר. עמוד השחר, כבר אסור לך לאכול בגלל זמן תפילה. שתייה. שתייה מותר. גם חלב? אם חלב לא, אלא אם כן הוא אנוס ולא יכול להתפלל בלי זה. גם היום מותר. רבו שלה, הוא מתכוון לישון עוד פעם או ש... רב מתיר, לא? בשעה, לזקן החולה ראינו את זה. למה, נס? זה לא יעזור תנאי. זה לא יעזור תנאי, מה? לפי הזוהר אין הבדל בין אם זה צום לבין אם זה סתם לילה. רק מה שהרב עובדיה כותב, שמעיקר הדין, מעיקר הדין הוא מביא ראיה מירושלמי במסכת הענית שמותר. זאת אומרת שלפי הפשט מותר לאדם לאכול אחרי השינה. מצד הדין אתה רוצה לדעת, אחר תעזוב אותי קבלה ותעזוב אותי זוהר, אני רוצה לדעת, מעיקר הדין, מותר או אסור? אומר הרב, מותר. אבל כיוון שהזוהר החמיר בזה מאוד, אז לכתחילה ראוי לחשוש. ולכן, אדם שבנקל, אדם שיש לו כוח, והוא יכול לצום למחרת, אם זה באחד מהצומות, הוא יכול לצום למחרת גם בלי שהוא יאכל, אז על זה הרב אומר, עדיף שלא יאכל. שישתה לשתות אין בעיה,
שתי תה או קפה, שתי מים, אין בעיה, אבל לאכול אל תאכל. אלא אם כן הוא אומר אדם זקן או חולה. בן אדם שהוא חלש, ולאכול לפני הצום זה יעזור לו מאוד, ובלי זה יהיה לו קשה לעבור את הצום, אז בזה יכול לסמוך על דברי הפוסקים לפי הפשט שמותר לאכול. לגבי תענית של ערב ראש השנה, אז הרב עובדיה כותב בהלכות עולם, שמי שנהג להתענות בערב ראש השנה, תראו, מצד אחד הוא מחמיר, מי שנהג להתענות בערב ראש השנה, והתענית קשה עליו. זאת אומרת, הוא אומר לך, או שאני אוכל בליל ראש השנה, בליל ערב ראש השנה, אני אוכל, אני אלך לישון במוקדם בלילה, יקום מבעוד יום ויוכל, או שאני לא יוכל להתענות. מה עדיף? הוא אומר, אל תתענה. עדיף שלא תתענה מאשר שתתענה ותצטרך לאכול מבעוד יום ולעבור על דברי הזוהר. כי הזוהר החמיר בזה. רק לזקן או חולה הרב מקל. מי ש... למה זה החמיר? בתלמוד בבלי לא כתוב. בגמרא שלנו אין ראייה מפורשת. בירושלמי הרב הביא שתראו. אז הרב אומר, טוב, אם בבבלי, בתלמוד בבלי, לא מפורש לאיסור, ובירושלמי מפורש להיתר, אז יש כלל, הוא מביא שגם רבי חלפון כותב ככה, שאם יש מחלוקת בין הזוהר לבין התלמוד הירושלמי, אז מותר. פוסקים כדברי הירושלמי. אבל אחרי הכל, הזוהר החמיר. אז בסדר, אז אנחנו מקלים למי שאין לו כוח, אבל למי שיש לו כוח, אז אל תאכל. אין לך כוח להתענות בערב ראש השנה, אל תתענה. אתה רוצה להתענות בכל זאת? תענה חצי יום. יש כאלה מהאחרונים שכתבו שבערב ראש השנה מתענים חצי יום. אל תאכל עד רבע לאחד. יש איזה מעלה? יש מעלה. כי בן אדם ייכנס ככה, שהוא נכנס תראה מה בן אדם שווה. כשהוא לא אוכל חצי יום, כבר הראש שלו חצי מסובב. אז תראה מה בן אדם שווה, אז ככה, שהוא יבוא לראש השנה. אז ראש השנה עכשיו יום טוב או לא נחשב? עכשיו יום טוב. אז איך אפשר בערב. זה אומר גם ביום ראש השנה. דיברנו בערב ראש השנה, אבל דיברנו ביום ראש השנה. ראש השנה עשו חייתם. אנשים שותם גם ביום ראש השנה. כל היום. מה? כל היום עד כניסת החג. עד כניסת החג? יש כאלה שנהגו להתענות עד כניסת החג. אבל אני אומר, אדם שאין לו כוח להתענות. מערות השחר. כן, ברור. אפשר להתענות אחרי השני? אם תקבל על עצמך תענית שעות. לא, לא, מה? תקבל. ספק. אפשר גם באמצע, זה עובד מהצהריים. מה? אולי, לא זכור לי עכשיו, אני לא זוכר. אבל איך אנחנו עושים תנאי ש... אם הסיבה היא בשביל שאדם ייכנס כשהוא ככה, כשהוא ב... איך אני נשמע אומר? בהכנעה ושברון לב. אז ייכנס בהכנעה ושברון לב. ונשמע כשאמר להתענות, כדי שייכנס בהכנעה ושברון לב, הוא יתכוון שהוא מתענה כל היום. לא חצי יום. אבל אני אומר, גם אדם ש... רק, חידה כותב שאדם מתענה, הוא כותב את זה על ימי השבבים. הוא אומר שכשבן אדם מתענה, אז מטבע הדברים, אז הסבלנות שלו מתקצרת. הפתיל של הסבלנות יורד לו. זה רעב תמיד. ככה זה, כשבן אדם רעב. עכשיו כאן, בן אדם רעב, והוא מגיע, התפילה בראש השנה ככה לפעמים אולי קצת יותר ארוכה, והוא מגיע לקידוש, ומישהו משך את המפה, או שהראש של הכבש לא מסודר לפי כדי צורכו, או שמבושל רק כדי מאכל בדמרוסאי, והוא מבפנים רעב, ועלול לצאת שכרו והפסדו. החידה אומר, בן אדם מתענה בימי השובבים, הוא יכול להפסיד את כל התענית. יום שלם מתענית, יום שלם צמת, כעסת בסוף הצום, איבדת את כל השכר של התענית שלך. לא שווה היה התענית. אל תתענה. תאכל בוקר צהריים, תרגיש טוב ולא תתענה. מאשר שתתענה ותכעס. אז מי שמתענה, שיכין עוד שק רזרבה של סבלנות, כי השטן מקטרג בשעת הסכנה. זה עדיין לא יום כיפור, והיצר הרע רוצה לגרום לכעס. אתה בן ישחי כותב את זה בהלכה ו'. אז מה? אז איך אנחנו מתנים לפני הצום שאנחנו יכולים לאכול? אמרתי, בן אדם שלא יכול, בן אדם שיהיה לו קשה לצום, זה עוזר לו, מיישב דעתו, אז מותר. אבל
לא, מה זה בין זה שהוא ידנה לבין שהוא לא אכל רוחת ערב, ובין יכול רוחת ערב וידע. אסור לאכול ולשתות קודם תפילת שחרית משום שנאמר לא תאכלו על הדם ודרשו חז"ל לא תאכלו קודם שתתפללו על דמכם ומכל מקום מותר לשתות מים קודם התפילה שאין שייך בהם גאווה וכן מותר לשתות קפה או תה גם עם סוכר קודם התפילה ואפילו בשבת מותר לשתות קפה או תה עם סוכר קודם תפילת שחרית מפני שעדיין לא חלה חובת קידוש שהרי אין קידוש אלא במקום סעודה רבים מהאחרונים מקילים לשתות קפה המזוג עם מעט חלב שדווקא לשתות כוס חלב בעין יש להחמיר מה שאין כאן בקפה שיש בו מעט חלב יש להקל ויש חולקים ומחמירים בזה ונראה שיש להקל בזה לאדם חלש ומכל מקום ראוי שקודם לכן יברך ברכות השחר וברכות התורה ופרשת העקדה וקצת מסדר הקורבנות, ואז ישתה הקפה במזיגת חלב. אז אדם, בן אדם שהוא קם ככה עם ראש קצת עייף, הוא יודע, זה יעזור לו בריכוז, ביישוב הדעת בתפילה. אז אין ברירה. יום אחרי עוד השחר? מה? יום אחרי עוד השחר? כן. אומרים כאן, אחרי עוד השחר. אחרי עוד השחר מותר. עכשיו מה שהוא מדבר כאן זה אחרי עלות השחר, לפני התפילה. לפני עלות השחר מותר, אין בעיה. כל מה שאנחנו דיברנו פה, אם לאכול או לא לאכול, זה על לפני עלות השחר, לאכול. לשתות מותר. לשתות לפני עלות השחר מותר. אבל מה שהוא מדבר כאן זה על יום רגיל, בן אדם שרוצה לשתות לפני התפילה. אז אם זה לשתות מים, תה, קפה, גם עם סוכר, מותר. אבל אם זה תה עם קפה וחלב, לאדם חלש הוא אומר מותר. אם זה אדם שהוא, כאילו הוא יכול, יש לו בעיה, הוא חייב לאכול משהו. עכשיו, מה עדיף שהוא מותר לאכול, אז הוא יוכל ולכת להתפעל, או שעדיף שיתפעל בבית. מה עדיף שיתפעל בבית? כן, מה עדיף משהו? חולה שקשה לו ללכת להתפלל ולא חולה שקשה לו ללכת להתפלל בבית הכנסת בלי שיתעם משהו קודם שיצא ואם יתפלל בביתו יוכל להתפלל בלי שיוכל קודם התפילה עדיף שישאר בביתו ויתפלל ביחידות מאשר שיוכל קודם התפילה עדיף שישאר בבית. טוב. פעם שאלתי מקודם, מה ההבדל אם בן אדם יתנה שהוא רוצה להמשיך לאכול אחרי שהוא יקום, או שהוא לא אכל ארוחת ערב, הוא יצא לפני ארוחת ערב, ואז אומרים שמותר לו לאכול, אפילו שהוא נלמד. לא, שם זה צום. זה צום, כן. לא עזור, הוא לא חושש. אין הבדל, לא עוד פעם, גם לא חשבנו את הזוהר, לפי הזוהר אין הבדל. לא, אז למה? אה, גם לפי הזוהר גם הוא לא אכל ארוחת ערב, אסור לו? אין הבדל. אסור לאכול אחרי השינה. גם הוא לא אכל ארוחת ערב, הזוהר. זה קשור, זה לא מעניין את הזוהר אם אכל ארוחת ערב או לא. מה רבי שמעון היה אוכל? חרובים, רבי שמעון היה אוכל ארוחת ערב. אבל הוא יקרח את הנוח נרדם. רק לפי הסוד יש כוונות, לפי הפשט אין כוונות. זה משנה לפני החלום, אחרי השבוע. מה? אם הוא קם ב-11 בלילה. אני לא חושב שיש הבדל. לילה. למה הוא לא חיים?
סעיף ב' סעיף ב', בכבוד, אביאל אין תוקעים לערב ראש השנה, לא ביום ולא בלילה, אפילו בביתו אם התוקע של הקהל רוצה להרגיל עצמו וצריך לכך להתקעה בחדר סגור או בבור והם נופלים על פניהם בערב ראש השנה אבל במנחה שלפניו נופלים ואומרים בידוי אם זה היה בליל ערב ראש השנה אומרים בידוי וסליחות אם נוהגים ללך ו... ערב ראש השנה באשמורת אומרים סליחות מה, אתה לא יודע את זה? אומרים בידוי אולי באומן לא, מה זה בערב ראש השנה? לא במנחה? במנחה שיום קודם בערב ראש השנה עצמו לא אומרים וידוי כי כמו כל ערב יום טוב מה החידוש? מה זה ערב קודם? ברור שערב קודם ממשיך תהיה לא, אבל כל יום שלא אומרים בו סליחות שלא אומרים בו וידוי אז גם יום שבמנחה, יום שלפניו במנחה גם לא אומרים וידוי אם בראש חודש לא אומרים, אז מערב ראש חודש לא אומרים. יופי. ראש השנה, מערב ראש השנה. לא, אבל ביום עצמו, ביום טוב עצמו, ביום ערב ראש השנה. באיזה יום זה יוצא השנה? יום רביעי. יום רביעי, לא אומרים במנחה. לא, גם בבוקר לא אומרים. בסדר, תוסף. זה לא בסדר. סליחות אומרים, אבל לא במנחה. לא אגיד שזה כל היום כולו ואז יום לפני של מנחה. לא תחשב תגיד, למה לא תגיד? לא מצינו. כי מצינו, בטח מצינו, איפה לא מצינו? כל ערב חג הוא יום טוב לפני עצמו, יום שלא אומרים בו תחנון וכבר יום שלפני כן לא אומרים בו תחנון יום, אז גם בכיפור, לא, בגלל שבאשמורת אז אומרים תחנון באשמורת עצמו אומרים תחנון ערב פסח, כמובן לנו ערב פסח למה לא? זה שכל החודש היה דיון גם פעם דיברנו על זה כבר, בין על זה כבר כל ערב יום טוב לא אומרים בו תחנון כל ערב יום טוב, זה לא כמו בשבת יום שישי, אז ההערה של השבת רק במנחה אבל ביום טוב, ההערה של יום טוב כבר מערב יום טוב, מהבוקר אז כבר מהבוקר אתה לא אומר את החנון כן, אבל שאומרים על השבת סליחות מה? בעצם גם כל החנים, גם לפני אתה לא אומר למה אתה לא אומר? למה? שבועות יש לך אתה לא אומר מה אני אשם שאתה לא אומר? הוא רוצה להעמיס את זה במקום אחר יש לך כמה ימים לפני השלום בסדר, זה כבר דיברנו על זה אי אפשר להביא ראי לא עושים ערב שחרית לא רק בראש השנה? לא רק בראש השנה, כל חג כל חג שתמצא ערב החג בשחרית לא אומרים תחנות כל ערב חג אז ראש השנה זה היום היחיד שאנחנו... ראש השנה וכיפור נכון? הלאה ונהגים ללך בערב ראש השנה ונהגים ללך בערב ראש השנה רק לראות ולמור ראש השנה והיה יסים מגמתו נגד המתים יש כדי להשיב עם גורל שיתן אותם בזכותם יכול להשתתח על קבר הצדיק גם עליו אני מבקש ממך שצדיק יקבור פה שתתפלל עליי לפני הקדוש ברוך הוא כך וכך תזהרו בצלד מנחה של ערב ראש השנה כי תפילה האחרונה של השנה נוהגים ללכת בערב ראש השנה לקברות נוהגים ללכת בערב ראש השנה בערב ראש השנה הולכים לקברות לא ספקתי לחזור לומר בקשות רק לא ישים מגמתו אל המתים לא יחשוב שהוא מבקש מהמת אלא שמבקש שהצדיק יתפלל עליו גם אחר חצות מה? גם אחר חצות היום מוקם על המת? מותר, כן יש אומרים שהמתים לא נמצאים שם ככה יש אומרים לא שאלתי אותם אם נמצאים או לא אבל שמה? שאחר חצות אין טעם ללכת אין יש אומרים שאחר החצות לא הולכת לא, הרבה ראש חודש, החצות באמת לא שם כל ימות השבוע הם שם לא בימות השבוע כל ימות השבוע הם נמצאים לא, הימים שהולכים הימים שהולכים לבית העלמין כל הנפטרים נמצאים על הגברות שלהם כל ימות השבוע או בערב ראש חודש ימים כאלה בערב ראש חודש או בתתוו לחודש או ביום שישי כל יום שישי זה ימים שהולכים
בשאר ימים זה... לא סתם. לא סתם, יש לה עניין ללכת. לא, אם זה יורצה, אם זה יום ההזכרה, אז הולכים, לא משנה באיזה יום זה יוצא, באיזה תאריך. אבל אם זה לא הזכרה, סתם בן אדם רוצה ללכת להתפלל על ציון. אז אם זה יום, לא יום הזכרה, לא יורצה, סתם בא לו איזה יום, אז ילך או ביום שישי, או בערב ראש חודש, או ביום תתווה לחודש. זה להורים. מה? זה לקבע של ההורים. או מי? כאילו צדיקים. צדיקים כל הזמן, לא? גם, כל הזמן, אבל יותר, בתאריכים האלה יותר. בשנה הראשונה, למוצא, יש מגבלה מסוימת לביקורים? כן, בסידור בית עובד כתב שבשנה הראשונה לא הולכים לבקש, גם אם זה צדיק, לא הולכים לבקש בקשות. בגלל שהוא עסוק עכשיו לבנות את עולמו. ותוך השנה הראשונה, עסוק מה שנקרא. אבל לבקר... סתם, להתפלל, להגיד משניות למנוחה, זה לא נעה, כאילו אפשר. יש כאלה אומרים שבשנה השונה צריך להשתדל למנע עליה. טוב, זה מנהגים. מנהגים. לא יודע אם... זה מה שהוא אומר לך, שהוא רק לתקן את עצמו, להכין. הוא במגנדה שם, זה לא יודע מה שופטים אותו. בהלכה ד' הבן ישחיים מביא את המנהגים שאוכלים. מה שרגילים לאכול. אז קודם כל, בן ישחי כותב, יהיה רגיל לאכול בראש השנה בשתי הלילות על שולחנו בסדר זה, תחילת מרים, יברך בורא פרי העץ, ויאכל תמר, אחר כך יגיד איתם אויבינו ושונאינו וכו'. בהלכה ד', בתמרים, אנחנו בקידוש, בשתי הלילות, אז אנחנו מברכים שהחיינו. מה? מה לא עושים? לא עושים את הסדר הזה. בסדר. עושים את הבדל של העץ אחרי האוכל. עושים את זה. אתם מתוקים, אתם מתוקים. אתם עושים אחרי, אבל את הדלעת, דלעת, כל זה נשאר לזה. שועית, כל זה. בסדר, כל הדברים האלו... לא כל הדברים האלו. לא, ראש המולה, אבל הוא בא... גם אצלנו, עושים את זה כבר. זה הכי טוב, חלק. עושים את זה. מה? הנה פה כתוב, הרבוצה. הרבוצה, זה הספר של ג'רבה. כתוב את כל הדברים השיעים. כסר החמים לא ככה. כסר החמים זה לא ג'רבה. זה ג'רבה. כסר החמים לא ג'רבה. הם הרבה משנים. אתה מסודר. זה בדיוק מה. לא כמו שמצליח, זה שונה. בגמרא כתוב... מה שכתוב בגמרא, יהיה אדם רגיל לאכול בראש השנה רוביה, קרתי, סילקה, תמרה וקרה. אומר הרמ"א, ויש נוהגים לאכול תפוח, ואומרים תתחדש עלינו שנה מתוקה, ויש אוכלים רימונים, ואומרים נרבה זכויות כרימון. אומר המרן בסעיף ב', אוכלים ראש כבש, לומר נהיה לראש ולא לזנב, וזכר לאלו של יצחק. זה כבר לא כתוב בגמרא, שאוכלים ראש כבש. מה שכתוב בגמרא זה רק הדברים האלו שקראנו מקודם, הרוביה והקרתי והסילקה, אלו הדברים. אבל זה לדעת, כל הדברים האלו זה לא הלכה למשה מסיני. כל הדברים האלו זה רק סימנים, שיהיה רק סימנה מילתא, מה שנקרא, שיהיה שנה טובה. זה לא רק מה, שבן אדם מביא תמרים. הרי אנחנו... אנחנו בקידוש מברכים שהחיינו. אז בקידוש ברכת שהחיינו. בתמר
יש אנשים שמברכים על תמר, תמרים מיובשים, שאין עליהם שהחיינו. אבל יש כאלה שמברכים על התמרים הצהובים, שמברכים עליהם שהחיינו. אז אם התמר היה מונח לפניך בקידוש, לא תוכל לברך עליו שהחיינו, לא פתרת אותו. מה תעשה? תוציא את התמר, אל תביא אותו לפניכם. אתה תברך, תעשה את הקידוש, תברך שהחיינו, אחרי שתברך שהחיינו, אז תביא את התמרים. תברך שהחיינו, תרבה בברכות, למה לא? אותו הדבר ברימון, אדם שלא אכל רימון, והרימון התחדש, אז אותו הדבר, גם כן, אם אתה תביא את הרימון, הרימון היה לפניך בקידוש, אז אתה מברך שהחיינו, אתה פותר אותו. רק שבלילה הראשון, אז אוכלים גם תמרים וגם רימונים. אז אתה יכול לעשות כך, אתה יכול בלילה הראשון להביא תמרים שהם מיובשים, שעליהם לא מברכים שהחיינו, ותברך שהחיינו על הרימון. ובלילה השני, תביא את תמר, התמרים הצהובים, אם עדיין מי שעדיין לא אכל, אם אכל הארץ כבר פתר. בלילה השני זיתים. ו? זיתים בלילה השני. שמה שהם חדשים? או שיביא זיתים, או שיביא חבושים, לא משנה. אבל צריך... אבל לדעת שהתמר והרימון לא זה מה שגורם לי את השהחיינו בקידוש. שהחיינו מברכים בשני הימים על היום עצמו. היום זה יום טוב. עדיף להרים אותה. מה? עדיף להרים אותה. מה להרים? למשל, תמר ורימון. אם אני בא לך שהיה, אני פותר אותה. עדיף להרים אותה. זה מה שאמרנו, אמרנו את זה. הרמקול לא עבד שם. יש... זה רימון. מתי הגבול שלו, מותר לעשות שחיינו על תורה שאני יכול לעשות כפרים? או שהיה לי לפני שבועיים שתיתי מיץ רימון. מיץ רימון סחרות, זה לא נחשב כרימון. אז אני יכול לברך שחיינו על רימון ממש? אני עושה עם כל הים. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. אמן ואמן.